נכנסת לחיים שלי בדיוק בשיא השפל, זה כמו סדרה ובכל פרק שנינו כוכבים. שובר קופות, שובר שורות, נשבעת מטורפת, נפעם כשאת נושמת פלוס את שפה של החיים. וואו, את מכניסה אותי לזון, את יפה כמו ברבור ואני מכוער כמו ברווזון. נכון את לא ציירת אבל נשבע שאומנית, כי החיוך שלך צריך להיות תלוי במוזיאון. כל הגוף שלי בלגן, רץ אלייך טור דה פרנס, הוסף לי צבע לחיים, ממיית כמו טוש ענק, לידך מרגיש כמו מלך, תקראי לי תות תנך, מוכן לתת לך אהבה מט"ו באב עד ט"ו בשבט. ראיתי אותך